מה את אומרת? מה זל? תקלי. זה מחזיר אותי אחורה עוד 20 שנה, מה אני אגיד? אני כבר הייתי בסרט הזה הרבה פעמים, לצערי. סרט רע. סרט רע מאוד. אהובה שלי, יפה שלי, יקרה שלי, מה עשו לך? יקרה שלי. יקרה שלי, מה עשו לך? ביקשתי ממך, תשמירי על עצמך מעלינו. ביקשתי ממך. למה, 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 יפה שלי, למה? אני מתפעמת מזה שמה שהיה, בעת השריפה, אני לא ראיתי את זה, אבל אני הייתי בסרט הזה הרבה פעמים, אני יודעת איך זה נראה, אבל עכשיו אני מתפעמת מנתינת היד הזאת, הטיית השכם, כדי להגיע למצב הזה, ברוך השם, ברוך השם. אני רואה אותה אחרי שהיא כבר עלתה על דרך המלך, ברוך השם.